השבט שלנו, כל אחת בעיסוקים שלה, באולפנה שלה, ותמיד יום חמישי שחוזרים, אנחנו תמיד יודעות שיש לנו מקום להיפגש פה. ישר בן דוד, בואו אלינו, וזה מפגש שבט, באמת הם ממש עוזרים לנו לשמור על השבט בתור שבט. יש לי הרגשה שמשהו טוב עומד לקרות בבתים, בחצרות, יש צבעים, קווים, צורות, יש אוויר חדש לנשום. חזרנו להיות נוער, זאת אומרת, לא התבגרנו, הפכנו להיות צעירים יותר. מקווה. למשפחה זה תרם מאוד לילדים שלנו. אנחנו קשרים מאוד מאוד נכונים. משפחת יואל נהדרת, נותנים את הנשמה, מרגישים כמו בבית, אוהבים את הסבבה. משפחת יואל נהדרת, תחת היחידה, מרגישים כמו בבית, אוהבים את הסבבה. התפקיד של משפחה מאמצת זה קודם כל לתת מקום חמים ונעים לבני הנוער להיפגש בו, ולנסות ולאחד את שכבת הגיל, לתת להם מקום להיפגש, ליצור להם אפשרויות למפגש, לחבר בין בני הנוער שנמצאים בתנועות נוער השונות, בין בני הנוער שלא נמצאים בתנועה, גם להם לתת להם הזדמנות להיפגש עם כל השכבה. כיף לנו מאוד להיות אצלכם בבית, בפעילויות, מאחדים את השבט, מדברים איתכם וזה. תודה רבה על 4 שנים של השקעה, מסירות, נתינה, יחס, אכפתיות. כל המשפחות מאוד משתדלות ומאוד מתאמצות וברוך השם גם מצליחות. כל משפחה נותנת את הגוון שלה ואת האווירה המיוחדת שבבית שלה. אז המטרה היה חיבוק, שיקה, אוכל, בלגנים, חפלות. כאילו הבית שלנו תמיד גדלנו בו, אין בושה, אין שום ריחוק או משהו. כיף לנו בנות שבט נאמן. לפגוש אתכם ברחוב, ואז פתאום מה העניינים ומה נשמע, ולדבר עם הנוער, ולפעמים שיחות שסתם היו פה בגינה, על כל מיני סתם דברים. בעקבות המפגשים והשבת אנחנו מכירים יותר בני נוער, ונעים לראות מישהו בחוץ ולהכיר אותו מאשר סתם לזהות פרצוף. יש לי הרגשה שמשהו טוב עומד לקרות, ינפץ את הקירות, שהפחד יתלש, תותחים ודיש. לנוער הבוגר יש כאן הזדמנות להיפגש, נוער שכבר לא מגיע למפגשים ולפעילויות של הנוער, יש לו כאן הזדמנויות בשבתות, חבר'ה שמגיעים מהצבא, חבר'ה שעושים מסיבות גיוס, ממשיכים להיפגש אצל המשפחות המאמצות, ובעצם זה נותן להם כאן עוד אפשרות לשמירה מאוד מאוד טובה על קשר. הם סוויטים, הם עושים לנו פעילות. זה כיף לנו איתם. כל מוצץ. הם מחלקים. ילדים. ואנחנו אוהבים שהבית שלנו מלא. ואנחנו נהנים מכל רגע. האמת שהיא הפתיעה אותי יום אחד, היא אמרה לי, תשמע, אנחנו הולכים להיות משפחה באמת של 40 בנות. אמרתי, רגע, מה? לא, קיצור, קיבלתי את זה כגזרה משמיים, אבל לשמחתי זה גזרה טובה. כל הנושא של המשפחות המאמצות זה דבר שמעצים את הקשר בין בני הנוער, בין בני הנוער ליישוב, נותן משהו שהוא כמו גאווה יישובית על מפעל כל כך חשוב ומוצלח. כל המשפחה אוהבת אתכם, ואנחנו כל הזמן מחכים לפגוש אתכם. בעיקר אימא. כמו הילדים שלהם, והם בן משפחה, וכאילו מתי שבאסה וזה מתקשרים אליהם, אין כמו המשפחה. משפחה מדהימה, אנחנו נצבעים, הם ממש משקיעים. משהו טוב עומד לקרות אז, תפסו לכם כיסא. יש לי הרגשה שמשהו טוב עומד לקרות.